הדבקתי פוסטר שלי שאני נראה כמו הרצל. כך התחיל העניין שלי בעיסוק של התדמית האישית שלי, שגם מתחזה להרצל, מתחזה למאו או כל הפולחן האישיות הזה, מתוך תשומת לב לעצמי. הסיפור של הגדול המרשים הוא שאני גידלתי זקן מרשים, נראיתי מרשים, סך הכל היה בחור ביישן, עדין, שהתבייש מנשים, שרצה לחפות את פניו ברעלה, כך שיראו רק את העיניים. גם שם הוא התבייש, זה לא עזר הרבה, אבל זאת הייתה תדמית. אני הראשון שהתחיל להתעסק בתדמית שלו, או במילה תדמית שלו, הייתה נוכחת לחלוטין בעולם הדיבור הישראלי. תדמית לא הייתה. אני עסקתי בתדמית. כיוון שלא רציתי לזרוק את העבודה, וכיוון שהבנתי שאני יוצר תדמית מסוימת, ובסוף נדון לסחוב את אותה תדמית איתי לאורך כל חיי, כיוון ששינוי הכי קטן בתדמית, מיד, היי, מה אתה עושה? מה פתאום? למה? מה? מו? מי? כך שאתה כלוב בתוך התדמית לאורך כל ימי חייך. השותף המוסווה לאותו בית כלא הוא אתה. אתה גם השותף הזה שבוגד בעצמך, יוצר את אותה תדמית, ועליו נידה, והוא נידון לסחוב את אותה תדמית כל ימי חייו. אנחנו לא משתנים הרבה. המגויסות הזאת היה לה תשלום מאוד מאוד כבד, אם זה במישור של, אתה יודע, הצבר, היהודי החדש, לעומת היהודי הישן, אם זה במישור הזה, שבו כולם היו מגויסים, לעומת הטולרנטיות, ואתה יודע, קצת להגיד מה שאני קורא לעבודה שניצבת פה ולא מראים אותה, איך בין המנש, אני אדם, לכל הרוחות אני גם אדם. זהו. הרי אתה בסך הכל בן אדם, וכואב לך. ומספיק עם הנוקשות הזאת כלפי עצמך, ולהבין שכואב לך. ולא רק זה, מותר לך גם לבכות, מותר לך. אתה לא הגיבור, ובהשלכה הגיבור הצבר שלא אפשר לעצמו לבכות או להיות חלש, כפי הנראה שזה מודל מורחב של זה. אתה יכול להיות גם מיניית כזה, תענך קצת.